דברי תורה שנאמר, יהיה לרפואת מורנו ורבנו ורבי, ברפאל בן רבקה, שם שלך רפואה שלמה, הרמה חברה ושיסה גידיו. עזור לתנוע הראשון, ולא שום תקלה בעזרת השם. הפרשה האחרונה קראנו, פרשת יתרו, אחד מהפרשיות המרכזיות שיש לנו בתורה, הפרשה שבה עם ישראל קיבל את התורה, עשרת הדיברות, עם ישראל בו נהיו לעם. ובפרשה הזאת היא פותחת הפרשה, וישמע יתרו כהן מדיין חוצה למשה את כל אשר עשה אלוהים למשה לישראל עמו, כי יוציא אדוני את ישראל מיד למצרים. יתרו היה חותן משה, הוא שומע ורוצה להיכנס לעם ישראל. שאלה ידועה שואל רש"י, מה שמע שמעו הרבה? מה כל כך יתרו גרם לו לעזוב את המעמד הגדול שלו? צריכים להבין, יתרו זה היה כומר הגדול לעבודה זרה. אין עבודה זרה שבעולם שהוא לא עבד אותה. אין עבודה זרה. האפיפיור הגדול היום ימח שמו של כל העולם, הוא לא מגיע לעשירית מיתרו. הוא היה בן אדם הכי חזק בעולם. אין מי שלא כיבד אותו באומות העולם. לכאורה לא חסר לו שום דבר, הוא היה עשיר גדול. היה יועץ של פרעה שהוא ברח בזמן הייעוץ שעם ישראל רצו לזרוק אותם ליאור, אחד מהם זה היה יתרו שברח. לא היה חסר לו שום דבר, לא כבוד, לא כסף, שררה. הוא נמצא לכאורה בגג העולם. ויתרו עוזב את הכל והולך לכיוון המדבר, לכיוון עם ישראל. מה שמע שמו הוא בא, מה גרם לו לבוא? שני דברים. אומר רש"י, קריאת ים סוף ומלחמת עמלק. שני דברים שבאו וגרמו לו לעזוב את המצב שבו הוא נמצא, את הכבוד הגדול שיש לו, וללכת משם לעם ישראל לזרוק את הכל. קריאת ים סוף, כמו שאומר המדרש, שבאותו רגע שנקרא הים, כל הממות שבעולם נקרא בהם המים. אישה שבשלה נקרא להסיר, ההוא ששתה נקרא לו בקוס, ההוא שעשה אמבטיה. איך הרב גלזר פעם סיפר, שמעתי אותו, שהוא אמר שפעם אחת היה איזה סיני אחד. הוא רואה את חבר שלו בוכה, אומר לו, מה קרה? אבל אל תשאל, אבא שלי יצא בבוקר לבריכה. ועשה קפיצת ראש, ובאמצע שהוא עושה קפיצת ראש, נפתח הבריכה, שבר את הראש שלו, הלך לעזאזל. באותו רגע היה קריאת ים סוף. אין מקום בעולם שלא שמעו על קריאת ים סוף. ממילא כל העולם ידע מזה. אז יתרו שמע על קריאת ים סוף. פעם לא היה וואטסאפים, ולא רשתות חברתיות, ולא תקשורת, ולא שום דבר. לא היה להם שום דרך לדעת מה קורה בקצה השני של העולם, וגם לא ברחוב שליד. זה לא כמו היום, הבן אדם עושה אפצ'י, כבר בכל, תוך שלוש דקות, כל המדינה יודעת שהוא עשה אפצ'י. אף אחד לא ידע שום דבר. אז קריאת ים סוף מובן, כמו שאומר המדרש, שנקראו כל מימות שבעולם, אז גם יתרו זה הגיע אליו. אז זה גרם לו לבוא ולהתקרב לעם ישראל. אבל מלחמת עמלק, את מי מעניין? מי שיודע היום, עם התקשורת שלנו, אנחנו יודעים איזה מלחמות יש בעולם. אחד התלמידים שמגיע אצלי לשיעור בימי שלישי, הוא עובד בחיל האוויר. הוא שם במקום מאוד סודי שמייצרים שם נשק. הוא אמר לי שרוב הנשק שמייצרים פה זה בייצוא לחוץ לארץ. הם מוכרים את זה לחוץ לארץ. רוב מה שמייצרים פה זה מייצרים החוצה. הוא אמר לי שעכשיו בתקופה הזאת פיתרו שם כ-50% מהעובדים. למה? כי אין מלחמות בעולם, יש קורונה. כל אחד וכולם מתעסקים בקורונה, אין להם זמן לריב. הוא אומר, אין לנו למי למכור שם נשק, אז מפטרים את העובדים, מפטרים אותם, אין מה לעשות, יש לנו תחמושת, ואין מה לעשות איתה, אף אחד לא קונה. אין להם זמן לריב. אז גם היום, כל יום רבים בעולם, בכל מיני חורים, ובחיים שלא שמענו, חוץ מהמקומות המרכזיים שיש מלחמות. אז זה מעניין מישהו, אז מפרסמים את זה. אבל כל מיני אומות קטנות שאין לנו מושג, רבים, מתבקרים, מלחמות, רבים ביניהם. אז בזמנם, יתרו, איך שמע על מלחמת עמלק? מה העם הקטן הזה שיצא ממצרים, עובר עכשיו במדבר, עמלק בא ללחם בו, מה לא ושישמעו את זה עכשיו, שיתרו ישמע את המלחמה הזאת ובזכות זה הוא יבוא? אלא אומר המדרש, עם ישראל יצאו ממצרים, המקום שהיה סגור ומסוגר. כמו שאומר המדרש, שמצרים כתובה, מם פתוחה בהתחלה ומם סגורה בסוף. מי שנכנס למצרים לא יכול לצאת ממנה לעולם.
מחושפת. אין מציאות בעולם, עד שעם ישראל היו שם, שמישהו שנכנס לשם יצא משם. אין מציאות. שעם ישראל יצאו משם, הארץ החזקה והמחושפת הזאת, זה עשה רעש בכל העולם. אין מישהו שלא שמע על זה. לאחר מכן עם ישראל עובר במדבר וחוצה את ים סוף. גם עשה רעש גדול בעולם, כמו שאמרנו, שכולם שמעו את זה והרגישו את זה אצלהם בבית. ואחרי כל הניסים והנפלאות האלה, המלאק בשיא חוצפתו מעיז לבוא ולכן עם ישראל, תגיד את הנורמלי, מגרד לכם הגוף. ראיתם מה הקדוש ברוך הוא עשה למצרים? ראיתם איך הקדוש ברוך הוא קרא להם את הים? מה אתם באים? מה אתם עושים? אבל המלאק היה היסוד שלו לא לנצח את עם ישראל. המלאק רצה לקרר את האמבטיה. אני יודע שאני אפסיד, אני יודע שהקדוש ברוך הוא ישמור עליהם. אבל אני בא לעשות שאפשר לגשת לעם ישראל. כולם פחדו, מאז קריאת ים סוף, אף אחד לא ראיז לגעת בעם ישראל. אני אקרר את האמבטיה ויבוא. מה זה קשור ליתרו? אומר המדרש, תמנע, כתוב בפסוק, אחות לוטן תמנע. אומר המדרש, תמנע רצתה להתגייר. היא באה לאברהם אבינו ואמרה לו, אני רוצה להתגייר. אברהם אבינו שלח אותה, אמרה לה, לכי מפה, לא מעוניין לגייר אותך. הלכה ליצחק, ביקשה להתגייר. אותו דבר, לא היה מוכן לגייר אותה. אמרה, לא מגיירים אותי? אין בעיה. הלכה והתחתנה עם מי? עם אליפז, בנו של עשיו, הלכה והתחתנה ויצאה מן הרשעים גדולים. אמר יתרו, טוב, שמעתי על קריאת ים סוף. אין בעיה, אני רוצה להתגייר. מי אמר שיקבלו אותי? ירד, תמנע, אברהם ויצחק לא קיבלו. למה שיקבלו אותי? הוא שמע את מלחמת המלאק. תקשיבו טוב. אומר המדרש דבר מזעזע. עם ישראל היו אחרי קריאת ים סוף במדבר. הרי היה להם עננים, ענני הכבוד שהיו מגינים עליהם. מצד ימין, מצד שמאל, מקדימה, מאחורה, מלמעלה, אף אחד לא יוכל להיכנס לעם ישראל. ממילא, איך בכלל המלאק הצליח להגיע לעם ישראל? אין שום גישה אליהם, גם תרצו אליכם, יש הגנה, עננים שומרים. תקשיבו טוב, אומר המדרש, המלאקים באו ואמרו לעם ישראל, שלחו למגרות, גם יתרו עשה ככה, לקח, רקחו חץ, וכתבו עליו מכתב, והיו שולחים את זה בתוך העננים שיגיע לעם ישראל. הם שלחו שהם רוצים להתגייר. ככה הם באו. רוצים להתגייר? אולם ברוכים הבאים. בואו נשמע מה אתם רוצים. ירד הענן, היה להם אישור כניסה, ואז באו ונלחמו בעם ישראל. גיל הקדוש ברוך הוא לא יודע שהם באים לעשות סטלבט. אבל יתרו שמע את זה ואמר, תמנע, אברהם ויצחק לא קיבלו אותה. מי אמר שיקבלו אותי? אמר, אם המלאק החוצוף הזה לא היה בכוונתו להתגייר. והקדוש ברוך הוא הוריד את הענן בשביל לתת לו להיכנס, כביכול להתגייר, והוא בא ללחם עם עם ישראל. אז כל שכן שאני אגיע, בוודאי שיקבלו אותי. ואני לא אשאר בחוץ, כמו שקרה עם תמנע. וזה מה שגרם לו אחרי קריאת ים סוף, שכולם ראו שהוא שמע את זה ואמר, עכשיו אני רגוע, סימן שלא יזרקו אותי ויקבלו אותי, ואז אני אוכל להתגייר ולהתקרב לעם ישראל. אז יוצא מפה שיתרו, שמע את השמועה ועשה מעשה. כמה בעולם שמעו את השמועה? הרי מיליונים, מיליארדים. ולא בדרגה של יתרו. ואף אחד לא עשה מעשה. אף אחד לא עשה עם זה שום דבר. היחיד שבא והתורה בא מספרת עליו, זה יתרו. ולא עוד, אלא שנקרא על שמו פרשה בתורה. לא סתם פרשה, פרשת עשרת הדיברות, מתן תורה. היו קוראים לה איזה פרשה, אני יודע, פחות מעניינת, משהו של פרה אדומה, לא יודע, בהמשך, פרשיות פחות, בספר ויקרא. דווקא את הפרשה הזאת, אפילו משה רבנו לא זכה שיקראו פרשה על שמו בתורה. דווקא את הפרשה הזאת, כן. למה? כי היסוד של עשרת הדיברות זה שמועה. אם אדם לא שומע, ועושה מעשה, אין בזה שום דבר, שום ערך. שמע בני מוסר אביך ואל תיטוש תורת אמך. אדם משמיע אחת שהוא לוקח אבל עושה את המעשה, הוא יכול להגיע רחוק. אבל אם הוא לא שומע כלום, אין בזה שום ערך. אם הוא שומע ולא עושה עם זה שום דבר, אין בזה שום ערך. איך אנחנו מתפעמים כל יום? אבינו אברכם נרחם לכם היום. תן בלוב בינה להבין, לשמוע, ללמוד וללמד. השמיעה קודמת, אבל כשאתה עושה משהו עם השמיעה ואתה הופך אותה למעשה, פה זה דבר גדול. אבל אם השמיעה הזאת היא הופכת רק לשמיעה באלמה, אז אין לה שום תועלת. יתרו שמע ועשה מעשה. הוא לא שמע ויעביר את זה, אמר, טוב, יאללה, מה אכפת לי מה קורה שם? אני בכבוד שלי, אני בשררה שלי, לא מעניין אותי. לא, אם זה דת האמת, אם זה מקום אמת, אני רוצה לבוא ולהיות חלק ממנו. מסופר על רבי ראובן קרלישטיין, זכרונו לברכה, הוא היה מגיד גדול, והוא היה צריך לעבור ניתוח גדול בחוץ לארץ. לפני הניתוח הוא רוצה לקבל ברכה. יהודי, תמיד רחם מבני ברק, לאן הוא נוסע? לירושלים.
מה יש בירושלים? בדיוק הייתה סיפור, היה סיפור שאורי זוהר, היום הרב אורי זוהר, חזר בתשובה. הוא אמר ממנו, אני רוצה ללכת לקבל ברכה. הוא היה בדיוק בזמן שהוא עזבת את כל הזבל, והתחיל קצת להתחזק, והוא בא, נוחד אצלו. רואה, איזה יהודי מבוגר, תלמיד רחם, לטעי מבני אמרה, כאילו, מה זה בא אליי, מה רוצה? הוא אומר, שלום עליך, רבי יהודי. הוא אומר, שלום, שלום, מה אפשר לעזור? באתי שתברך אותי. עשה לי טובה, באת, הסתלבט עליה, גם ככה חברים שלי כולם משגעים אותי, מה עשית, זה, מה אתה רוצה מהחיים שלי, עזוב אותי, תעשה לי טובה. באתי שתברך אותי. אני לא צוחק. אומר לו, אחד כמוך שהיה בשיא הבוהמה, והיה שלטים בגאה, שיש שיטות בגמרא שלפי הנתונים היום זה רשות הרבים. אני לא הייתי, אז הייתי ילד קטן, אבל מסתם הוא היה שם, הוא אומר שהיה שלטים בגאה שהיה רשום. אורי זוהר, ספר לנו איך עזבת הכל. ככה הוא אומר שככה היה כתוב. אומר לי, מתי הצלחת להביא כל כך הרבה אנשים וכזאת חיזוק וקידוש השם גדול שעזבת את הכל, ממך אני רוצה ברכה. כמו מיתרו, הלך ועזב את הכל. איזה קידוש השם היה בעולם. אני רוצה ממך ברכה. אחרי שהוא הבין שהוא באמת לא צוחק עליו, והוא באמת בא ברצינות ובכוונה טובה, כי הוא באמת מעריך אותו, באמת הוא ברך אותו, כמו שיהודי מתחזק, עכשיו זה השם ישמור אותך וזה. והוא הלך, היה מבסוט. אז יש שמיעה שמביאה לידי מעשה, אבל יש שמיעה שאינה מביאה לידי מעשה, כמו מסופר שעלו לארץ ישראל, ברוך השם זכינו להיות בעם בארץ ישראל. אבותינו ואבות אבותינו היו בארצות הגולה. אז ראיתי שהיה, שעלו לארץ ישראל לפני 70-80 שנה. לא היה פה כמעט יהודים שומרי תורה ומצוות, לצערנו אלה שבאו מארצות הגולה, הגיעו חלקם צדיקים ונרסו פה. ויהודי שומר תורה ומצוות מסתובב בשבת, ופתאום הוא רואה איזה יהודי אחד, יושב לו, מטפס על עץ תאנה, יושב על הגזע, כותף לו תאנה בשבת, יושב על הגזע ואוכל ואומר, אה, חמך יהיה, איזה תאנה! הוא כולו נחרד, יהודי שאומר אותו, מסתובב שם, אמר לו, יהודי, מה אתה עושה? מה אתה עושה? באת לארץ ישראל, מה אתה עושה? מה קרה? אומר לו, גם טיפסת על העץ בשבת, מלאכת קוצר. גם כתבת תאנה, מלאכת קוצר. גם אכלת עכשיו תאנה בשרית, כולה מלאה תולעים, וזה עבירה דורייתא, תראה כמה עבירות דורייתא עשית. הוא מסתכל עליו, אוכל לתאנה, אמר, תראה איזה דבר זה. גם לאכול תאנה בשבת וגם לשמוע דברי תורה. אשריך, חזק וברוך. הוא לא מעניין אותו מה הוא אמר, אשריך, תהיה בריא, תקדם, הלאה. אז זה האדם שומע ואומר לו, איזה כיף, אמרת לי דברי תורה. אבל זה שמיעה שלא מביאה לידי מעשה, זה אין בזה שום דבר. זה נכנס לו מצד אחד ואפילו עשה מזה בדיחה, היה לו מבסוט, הוא אמר לי דברי תורה. אנחנו ביום יום, הגמרא אומרת מסרת ברכות בכל יום ויום יוצאת בת קול מהר חורב ואומרת, אוי להם לבריות מלבונה של תורה. כל יום יוצאת. אנחנו שומעים את זה? אף אחד לא שומע, אבל יוצאת. שואל הבעל שם טוב, אם היא יוצאת, למה אנחנו לא שומעים? ואם אנחנו לא שומעים, למה היא יוצאת? מה אני צריך את זה? אלא אומר בעל שם טוב הקדוש, אנחנו שומעים גם שומעים. מי שמע פעם אחרונה? מי ששמע, שיעשה בדיקת אנטיגן, אולי זה משהו הזיות של הקורונה. אבל אף אחד לא שמע. אז איך יכול להיות? אומר בעל שם טוב הקדוש, בכל יום ויום יש לכל אחד ואחד מאיתנו, יש לנו איזה הרגשה פנימית כזאת, בעסה כזה. אללה כבר, מה הייתי? אוף, בא לי כבר להתחזק, בא לי להתקדם, בא לי לעשות עוד משהו, בא לי להתפעל יותר בכוונה, בא לי לקבוע יותר איתי מהתורה. בא לי שהלימוד שלי יותר טוב, שהתפילה שלי יותר טוב. אומר אבל שום טוב, מה זה? משעמם לך. כמעט כל יום אדם יש לו את הרגשה הפנימית הזאת, שהוא עושה בעצם חשבון נפש כזה שהוא רוצה להתחזק. בא לי יותר. אומר הבעל שם טוב, מה זה? זה לא סתם. באותו רגע הנשמה שלנו, של אותו בן אדם, שמע את הבת קול הזאת. ובאותו רגע היא קיבלה את העירור הזה. אבל החוכמה, האם את העירור הזה שהבת קול הזאת, אנחנו שמענו אותה להנשמה שלנו, שמע אותה, האם דפדפנו את זה, אמרנו, יאללה, בסדר. כבר שנים אני מנסה, שנים יש לי חלומות להצליח פה, להצליח שם, בסדר, מה אני אעשה? זה אני. זה, פספסנו את זה. אבל אם אדם תופס את הבת קול הזאת ולוקח את השמיעה הפנימית הזאת ועושה איתה מעשה, ממילא, או, שמע שמועה, הוא בא. השמיעה הזאת יכולה להפוך את הבן אדם, להפוך אותו מצד לצד 180 מעלות. הגמרא מספרת, מסרת תענית, דף כ"א, הגמרא מספרת, על אילפא ורבי יוחנן. אומרת הגמרא, אילפא ורבי יוחנן היו יושבים בישיבה והיו עניים מרודים ואמרו, בוא נלך נעשה לנו איזה עסק.
די, אי אפשר ככה, יש לנו משפחה, יש ילדים, אנחנו מקבלים בקושי כמה שקלים מהכולל. אי אפשר לחיות ככה. יוקר יאמיר, המחיה יקרה, צריך קצת כסף. טוב, אמרו בוא נלך ונעשה עסקה ונקיים בנו הפסוק ולא יחדל אביון מקרב הארץ. באמת, קמו, לקחו תיק ויצאו לדרך. מספר את הגמרא, באמצע הדרך הם מגיעים לאיזה מקום וראו רעבים. וישבו ליד כותל, נשענו על הכותל והוציאו את הלחם וברכו. רבי יוחנן יושב ושומע מלאך אומר לחברו מאחורי הכותל, אומר לו בוא נזרוק את הכל, את הכותל הזה על שניהם ונהרוג אותם. לא מתביישים שעוזבים חיי העולם והולכים לחיי שעה? מה הם עושים? הולכים עוזבים את התורה הקדושה, חיי עולם, חיי נצח, והולכים לחיי שעה, הולכים לעשות עסקים? מה קורה להם אלה? בוא נזרוק את הכותל ויאללה נסיים את הסיפור. אמר המלאך לחברו, לא, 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 מה פתאום? יש פה אחד מהם שהולך לצאת ראש שיבה גדול. עזוב אותו. ויוחנן שומע את זה, הוא אומר לחברו, אילפה, הלו. הוא לא, מה? הוא לא, אתה שומע מה שאני שומע? הוא לא, מה אני שומע? אנחנו פה ביער, איזה שומע? מה אני שומע? צפצופים מצרצרים. אמר, אם אני שמעתי את זה וחברי לא שמע, בטח אותו, אותו מלאך שהתכוון, שיצא ממנו משהו גדול, בטח הוא התכוון אליי. אמר לו, תקשיב לי, אילפה, ידידי היקר ואהוב, עזוב. גם ככה לא הייתי שלם אם זה היה לי קשה לצאת מהישיבה, מהלימודים, ועזוב את הכל. עזוב, אני חוזר. אני חוזר ללמוד. תגיד, אתה נורמלי, מה קורה לך? בוא נלך כמה שנים, נעשה כסף, נחזור, תחזור לישיבה. אמר לו רבי יוחנן, לא. אני חוזר לישיבה. אילפה הלך לדרכו, המשיך לעסקים לאן שהוא רצה, ורבי יוחנן חזר לישיבה. מי לא מכיר את רבי יוחנן? רבי יוחנן עשה ראש ישיבה גדול, שכולנו היום רוב השעס, רבי יוחנן וריש לקיש, כל המחלוקות האלה, חצי, אין מסכת ואין כמעט כמה דפים שהוא לא מופיע שם, רבי יוחנן, גדול שבגדולים. אילפה, אחרי מספר שנים חוזר, מבסוט, עשה כסף, והוא חוזר לשכונה שלו, הוא מגיע לישיבה, ומי הראש ישיבה? רבי יוחנן, כולם סוגדים לו, כולם ריש גלותא, רבי יוחנן. ההוא קיבל חלישות דעת, אמר וואי וואי וואי, תראה מה עשיתי, זהו הלך, תראה מה נהיה ממנו, בסדר, חזרתי עם כסף. סתם רבי יוחנן לא חסר כלום, אדם שמגיע לשררה, לכבוד, בתורה, בוודאי שכולם דואגים, לא שולח שרו שום דבר. אומרת הגמרא אילפה מגיע ואמר, הלך ועמד בתורן הספינה ואמר, מי שישאל אותי שאלה ואני לא יודע לענות עליה, אני קופץ. הוא רצה להראות, אל תסתכלו עליה ככה, גם אני תמיד רחם. ובאמת שאלו אותו שאלה וידע לענות. לא משנה. אבל בכל מקרה אנחנו רואים, תראו מה זה שמיעה. מה זה שמיעה שבאותו רגע רבי יוחנן שמע שמועה ועשה איתה מעשה? תארו לכם שרבי יוחנן אמר, יאללה, יאללה, שטיות, יאללה, בטח חלמתי פה איזה קשקוש. אני אומר, רבי אילפה, בוא נסתלק לי פה מהר, לא טוב לי פה האזור, עושה לי פה אנרגיות שליליות. בוא נתקדם מהר לפני שאני אתחרט. מישהו היה מכיר את רבי יוחנן היום? אילפה לא מוזכר בשעס חוץ מהמקום הזה, מה שאני יודע. לא נתקלתי בו, יכול להיות שכן. אבל איפה רבי יוחנן, שזכה להקים את התורה שלנו, ואיפה אילפה? מסתמה שאילפה, אם הוא מוזכר שמו בשעס, כמו שאומר הרמב״ם, שכל אחד שהיה מוזכר שמו בשעס, הוא היה מחיי מתים. מסתמה שהוא לא היה פשוט. אבל איפה הוא ואיפה רבי יוחנן? אם רבי יוחנן היה נופל בשמיעה הזאת והיה מטטא אותה, הוא היה ממשיך הלאה ביחד עם אילפה, וכנראה שלא היינו מכירים אותו היום הרבה. אבל הוא תפס את השמיעה הזאת ולא זלזל ואמר, אם הקדוש ברוך הוא נתן לשמוע את זה, סימן שאני צריך לעשות עם זה מעשה. ממילא יתרו הוא סמל של שמיעה מביאה לידי מעשה. שאדם שומע משהו, זה סימן שאני צריך לעשות אותו. חפץ חיים ידוע שהיה ניזר מאוד בשמירת השבת. ויום אחד שהוא ראה יהודי שמחלל שבת לידו, מיד התעלף. אמרו לרב, מה זה קשור אליך? אמר להם, אם הקדוש ברוך הוא יראה לי חילול שבת, שימן שאני גם נגוע בזה. לא סתם הקדוש ברוך הוא מראה לי משהו. אם הקדוש ברוך הוא יראה לי חילול שבת, סימן שאני חסר בחילול שבת. אני חסר בשמירת שבת, אני צריך משהו להתחזק. ממילא יוצא שאין משהו שהקדוש ברוך הוא מראה לאדם, או משמיע לאדם, משהו שהוא לא צריך לשמוע. אם הקדוש ברוך הוא דאג שאתה תשמע את זה, שאתה תראה את זה, שאתה תתבונן בזה, שזה יגיע לך הידיעה הזאת, סימן שאתה נגוע בזה. ואם אנחנו נגועים בזה, ואנחנו נגועים בהרבה דברים, אז ממילא צריך לעשות שמיעה מביא לידי מעשה.
לא רק להסתכל על זה בתור, שמעת על ההוא ושמעת על ההוא ושמעת על ההוא. השמיעות האלה זה סתם, אין בזה שום תובנה. אבל אם זה הגיע לאוזן שלנו, כמו שאמרנו עכשיו, סימן שיש בזה תועלת. שהקדוש ברוך הוא הביא לי לאוזן שלנו כי נעשה את זה מעשה, וזה יתרו. יתרו לא בא ואמר שזה יופי עם ישראל, איזה יופי. לא. ושהוא הלך לעם ישראל, אומר המדרש, הוא שלח חץ גם בתוך הענן, כמו שאמרנו שעשו המלאק, ואמר למשה רבנו, בוא תקבל אותי בכבוד גדול. יתרו, מה קרה? הכל בסדר? תבוא בסינה, אף אחד לא ידע. כנס לזה, תתגייר, שקט, בשושו, מה צריך את זה? לא, תבוא לקבל אותי בכבוד גדול. למה? משה רבנו קיבל את המכתב, חותנו, צריך לקבל אותו. הולך, משה רבנו יוצא, אהרון יוצא, אהרון יוצא, 70 זקנים יוצאים, 70 זקנים יוצאים, כל עם ישראל יוצא לקבל את יתרו. הכומר הגדול של העבודה זרה. איזה מחזה? זה מיליונים יוצאים לקבל את יתרו. למה צריך לעשות את כל זה? הוא בא לעשות, אמר, המלאק בא לקרר את האמבטיה, ולעשות לכל האומות העולם, שמה רעש, אפשר להילחם בעם ישראל. נכון שהם יצאו מצרים, נכון שנקרא להם הים, אבל אפשר לבוא להילחם איתם. יכול להיות שלא ניצחנו, אבל אפשר, עדיין אפשר לגשת אליהם, לא משהו שיט שעד קרלבה. בא יתרו ואמר, אני חייב לעשות כל רעש גדול בכל העולם. יתרו, מי לא הכיר אותו, כולם הכירו אותו. תחשבו היום שהאפיפירו הגדול הזה נמצא, אמר שאמו נמצא בתוך הדרשה שלו, והוא אומר, אני החלטתי היום להצטרף לעם ישראל. איזה רעש זה עושה בעולם? זה מטורף. אי אפשר להבין את זה. רעש היום, ויש מלא שלא מתייחסים אליו, אבל זה יעשה רעש גדול בעולם. יתרו, אין מישהו שלא הכיר אותו בעולם. אומר, כמו שהמלאק בא, הוא עשו התקרות באמבטיה לעשות שאי אפשר להתקרב לעם ישראל, אני אבוא מצד שני ויחזק את עם ישראל. יחמם את האמבטיה בחזרה. שכולם ידברו, ראיתם את יתרו, הכומר הגדול לעבודה זרה, איך הוא עזב את הכל, הגיע לעם ישראל, עוד פעם יגיד, אוי, סימן שזה דת אמת. סימן שהקדוש ברוך הוא שומר עליהם. סימן שהקדוש ברוך הוא שומר עליהם כבניו. אף אחד לא יכול להתקרב אליו. וזה היה בעצם המחשבה שלו לבוא לעשות את זה בצורה כזה. בהמשך הפרשה, יש לנו את העניין של מתן תורה. משה רבנו עולה לשמיים, והולך לקבל את התורה. המלאכים רואים את משה רבנו ואומרים לו, הלו, מה לילוד אישה בינינו? מה אתה עושה פה? באתי לקחת את התורה. אתה באת לקחת את התורה? התורה כבר נמצאת לפני בריאת העולם, תתקעה דורות. מה אתה עושה פה? איך הגעת לפה? אמר הקדוש ברוך למשה, אחזק בכיסא כבודי וענה להם תשובה. אז ידוע הפשט הפשוט שענה למשה רבנו, אתם המלאכים, יש אצלכם כיבוד אב ואם? יש אצלכם לא תרצח, לא תגנוב, לא תינף, לא שייך בכם. מה קשור אליכם? ממילא, לטענות האלה הם לא יכלו לענות לו. כי לא שייך בהם. ממילא על תורה היא ללמוד באלמה, לא? התורה מצווה ללמוד, ללמד, לשמור ולעשות. אתם לא שייך בהם הקיום הזה. אם לא שייך בכם, זה לא שלכם. לכן משה רבנו הצליח לקחת התורה, להבין שהקיום של התורה היא, המעשים שעושים מה שכתוב בתורה, היא בעצם קיומה. התורה הקדוש ברוך הוא נתן תורה סתם. וזה מה שכתוב, שהגמרא מביאה מחלוקת לעניין ימים טובים. האם ימים טובים נבראו בשביל להתענג בהם, הנעת הגוף, או כדי ללמוד בהם תורה? יש מחלוקת. האם חציו לכם, חציו להשם, או רק לכם, או רק להשם? מחלוקת היא ידועה. אומרת הגמרא בעצרת, שזה חג מתן תורה, כולם הודו דבאינן נמי לכם. זאת אומרת שכולם מודים שבחג מתן תורה צריך גם את תענוג הגוף וגם את תענוג הנשמה, שזה לימוד התורה. לכאורה זה דברים לא מובנים. מילא בשאר החגים תגיד לי חצי לכם חצי להשם, אני מבין. אבל דווקא מתן תורה, שזה עם ישראל קיבלו את התורה, הייתי אומר כולם מודו שהחג הזה שב תלמד תורה, מה הקשר עכשיו הנעת הגוף? אלא בכיוון ש... בזכות מי זכינו בתורה? בזכות הגוף. מי הייתה הטענה של משה רבנו למלאכים? הגוף. הלו, אין לכם גוף. מה לכם ולתורה? אין לכם לא תגנוב, לא תרצח אותי, נף, קבל את אביך. ממילא אנחנו נותנים פינוק לגוף, נותנים את הגוף הזה. הלו, בזכותך אנחנו קיבלנו את התורה? נותנים לו גם את שלו. זאת אומרת שהבן אדם יכול להיות פחות מהבהמה, ויכול להיות יותר מהמלאכים. כמו שמצינו שהמלאכים באו ללמוד עם גדולי עולם, כמו שמצינו שהמלאכים פחדו עם משה רבנו, אף סמך מהם בעצמו פחד, כמו שמצינו שאותו מלאך פחד מרבי שמעון בר יוחאי.
ממילא, בפני האדם עקפו את המלאכים אפילו. על ידי מה? על ידי הגוף. הם היו פה בשר ודם כמונו. אנחנו לא יכולים להבין מי הם היו בשכל אנוש, אבל כן, הם היו בשר ודם כמונו. והם הגיעו יותר מהמלאכים. עכשיו, זה הפשוט הפשוט. ראיתי אופצ'ט יפה בשם המערה מלובלין. אומר, משה רבנו אמר למלאכים, רגע, רגע, מה אתם רוצים? אתם רוצים את התורה? למה? את התקעת דורות היא פה? אתם אומרים, זה שלנו. אומר המערה מלובלין, יש לנו כלל, יש לנו מסכת בבא בתרא, דין של בר מצרה. מה זה בר מצרה? אדם שיש לו קרקע ורוצה למכור אותה. רוצה למכור את הקרקע הזאת, אז יש דין קדימה לשכן שלו שגר לידו לקנות ממנו את הקרקע. אני לא יכול לבוא להגיד, לא רוצה, לא אוהב אותו, בא לי למכור לרובן. אבל שמעון השכן שלך, ועל ידי שאתה מוכר את הקרקע, הוא יכול להתרווח. אם יהיה לו עכשיו 100 מטר, מחר אתה לא עוד 100 מטר, יש לו 200 מטר, הוא יכול לבנות. מה שאין כן אם תיקר למישהו אחר. ממילא יש דין של בר מצרה, שהקרוב אליך הוא קודם. הוא לא יכול להגיד לך, טוב, תמכור לי את זה במיליון שקל. אתה יכול להגיד לו, המחיר שאני רוצה הוא 2 מיליון שקל. אבל אני קודם כל מציע לך, אתה מעוניין? בבקשה, לא מעוניין, אני מוציא את זה לשוק. זה דין בר מצרה. ככה אני נפסק גם בשולחן אורך. גם זה, גם בבניין, אדם שמוכר דירה, יש באמת נידון בזה, אם הוא צריך להודיע לשכנים שלו, קודם כל להציע להם, אם זה דירה מול, דווקא דירה שיש לך אפשרות להתרחב בה, שיש לך נוחות בזה, שאם אני אמכור לו את זה, אז יכול להיות שהוא יתרחב בה, וזה יהיה לו נוחות. יש נידון בזה, לא ניכנס לזה. בכל מקרה, מה הדין אם למשל רובן בא אליי ואמר לי, אני רוצה להלוות ממך 100,000 שקל. אמרתי לו, להלוות? למה אתה צריך? הוא אומר, אני קונה איזה שטח עכשיו במיליון שקל. אמרתי לו, תקשיב, קח את 100,000 שקל, אני נכנס איתך שותף. או, עוד יותר טוב, מה אני צריך להלוות? נכנס איתו שותף, עוד 5 שנים הוא החליט שהוא מוכר את הקרקע. האם מי קודם פה בדין בר מצרה? האם השותף שגר מצד ימין, שמאל, לא משנה, השכן הקרוב, או שאני, שותף שלו, קודם, מי יכול לתבוע בדין בר מצרה? אז נפסק להלכה שהשותף קודם לשכן. למה? כי אני חלק מהקרקע. לכן, יש דין קדימה לשותף שנמצא בחלקו בקרקע מאשר השכן. יפה מאוד. אומר משה רבנו למלאכים, מה אתם אומרים? דין בר מצרה, אנחנו קדומים פה לפניך, אנחנו שכנים פה, חביבי, אנחנו עם הקדוש ברוך הוא נמצאים חלק מפה, מה אתה רוצה? אמר להם, משה רבנו, אתם צוסקים, אבל יש שותפות, שותפות, אתה, מה הקשר שותפות? אומרת הגמרא, כל האומר ביום שישי, ויכולה השמיים וארץ יכול צבא משומר שבת, נעשה שותף למעשה בראשית. אומרת הגמרא, שלושה שותפים באדם, אביו ואמו, וקדוש ברוך הוא. אומרת הגמרא, הדיין שדן דין אמת נעשה שותף למעשה בראשית. אומר משה למלאכים, עם כל הכבוד לכם שאתם גרים קרוב וצמודים, אנחנו שותפים. תעשו טובה, אנחנו קודמים לתורה, ולכן אנחנו לוקחים את התורה אלינו, וככה הוא זכה. טוב, עוד פשט יפה להבין את המחלוקת שהיה ביניהם שם. אז אם אלה נחזור לענייננו, יתרו זוכה ש 10 הדיברות, מתן תורה, דווקא הפרשה שלו. למה הוא זוכה להיקרא פרשה על שמו? זה שואל הזוהר הקדוש. וכמו שאמרנו עד עכשיו, כיוון הזיכוי, הקידוש השם הענק שהוא עשה, ממילא הוא זכה שתקרא פרשה על שמו. ולמה דווקא פרשת 10 הדיברות? כמו שאמרנו, כי 10 הדיברות, בלי שמיעה שמביאה לידי מעשה, היא לא שווה שום דבר. אדם שידע את 10 הדיברות בעל פה, אבל זה יהיה כמו איזה מתכון מתמטי או איזה חשבון, לא יהיה בזה שום דבר. תורה בגויים, חוכמה בגויים תאמין, תורה בגויים אל תאמין. הגויים יכולים ללמוד את התורה בתור חוכמה נוספת. אבל יהודי לא שייך בו חוכמה. התורה היא חוכמה גדולה מאוד, אבל יהודי התורה נעשה חלק ממנו. כשאדם לומד תורה, זה נעשה חלק ממנו שזה מביא לידי מעשה. אבל אם אדם לא מביא לידי מעשה, אז משהו פה לא לפי המתכון, או שהוא לא לומד נכון, או שהוא לא לומד מוסר, או שהוא לא מתבונן. וזה היסוד הגדול של התורה שלנו, שאנחנו צריכים לשמוע, ללמוד, ללמד, לשמוע ולעשות. אבל אם אנחנו מבינים שאנחנו לא בדרך הזאת, סימן שאנחנו קצת לא בדרך הנכונה. וזה היסוד שיתרו נותן לנו פה שהוא זכה.
ועל ידי שהוא שמע ומביא לידי מעשה, גם אפשר לקבל ממנו. ממי אפשר לקבל? אדם שאתה רואה שהוא עושה מה שהוא רוצה. אבל הוא בעצמו לא עושה את זה. מסופר על אריסטו. אריסטו היה חכם גדול, וחיבר ספרים, כיצד להתנהג ומה להתנהג, ובבית היו רואים אותו שהוא אוכל כמו בהמה. אמרו לו, תגיד לי, איך זה מסתדר מה שכתבת? הוא אומר, מה שכתבתי לחוד, ומה עשים לחוד? זה אצל גוי. אבל אצל יהודי שלומד תורה, אם אתה תראה תלמיד חכם שלא מתנהג כמו שהוא מדבר, כמו שזה, אתה תסתכל על זה בצורה לא תקינה. אחרי שיתרו הוכיח לכולם שהוא בא ועשה מעשה ועזב את הכל, ממילא הוא בא למשה רבנו ואומר לו, אלו, תגיד לי, מה אתה עושה? מה אתה עושה? איך אתה, כל עם ישראל לומדים עליך מבוקר ועד ערב, ואתה צריך לכולם לענות שאלות? נבול תיבול גם אתה וגם כל העם אשר עמך, אתה לא יכול לעמוד בזה, אין מציאות שבן אדם אחד יכול לנהל עם שלם. אז מה אתה רוצה שנעשה? תעשה, שרי מאות, שרי אלפים, שרי חמישים, שרי עשרות. תכשיר דיינים, תכשיר רבנים, שכל אחד ילמד את מי שצריך, יבוא לשאול שם שאלות. ואם אותו אחד הגדול לא יודע, ממילא זה יגיע אליך ולך מסודר. לכאורה, אם יתרו היה עוד אחד מהשוק, יתרו יגיד לו, משה רבינו יגיד, בסדר, תהיה בריא, תודה רבה. אבל משה רבינו לא דוחה אותו. למה? כי זה אחד שבא הוכיח את עצמו, שמש מה הוא בא. ממילא משה רבינו ששומע את זה מיד מה הוא עושה, מתייעץ עם הקדוש ברוך הוא. ומה הקדוש ברוך הוא? שהוא ישר מאשר לו. תעשה את זה, בוודאי. וככה משה רבינו הולך ומכשיר שרי מאות, שרי אלפים, שרי עשרות, שרי חמישים. וככה הוא עושה הרחי הגדולה של תמיד רחמים ש... כל אחד שואל שאלות בנושא שלו, עד שזה מגיע אליו, שמשה רבנו לא יודע, זה מגיע לקדוש ברוך הוא. ממילא, כמו שאומרת הגמרא, אדם שהוא ירא שמיים, דבריו נשמעים. מה הקשר? יוצא מהיסוד שאמרנו עכשיו. שמע שמוע הוא בא. שאדם ששומע, ממילא הוא יכול להעביר את זה הלאה. אדם שהוא ירא שמיים, דבריו נשמעים. למה? כי אתה חש עליו שהוא ירא שמיים. שאדם שהוא ירא שמיים, ממילא אתה אומר, וואו, זה לא סתם יוצא איזה סתם סיפורים באלמה, זה באמת משהו שהפך את אותו בן אדם שמדבר, הפך אותו למשהו, ממילא גם אני רוצה לקבל ממנו. אבל אדם שמספר סיפור באלמה, הסיפור הזה ממנו והלאה, לא קשור לאותו בן אדם, קשה מאוד לקבל מאותו אחד. וזה אדם שירא שמיים, כמו שאומרת הגמרא, דבריו נשמעים. ממילא משה רבנו מקבל מיתרו, אחרי שהוא מתייעץ עם הקדוש ברוך הוא, ועושה מעשה. לסיכומם של דברים, כל אדם צריך לדעת, כל אדם צריך לדעת שאנחנו צריכים בשמיעה שלנו לקחת אותה הלאה ולא להישאר בתור שומע באלמה. אדם ששומע שיעורי מוסר, אדם שלומד שיעורי מוסר, כמו שהרב תמיד מדבר על זה, שהמוסר צריך להיות בשפתיים דולקות, בצורה שזה חודר לך בנפש, שאתה מבין שאתה לא בסדר. כמו שאמרנו את אותו בת קול שיוצאת כל יום שאנחנו שומעים אותה, שהנשמה שלנו מרגישה שאנחנו לא בסדר. לקחת את ההרגשה הפנימית הזאת אלינו ולהגיד, טוב, די, נמאס לי. אני חייב לעשות משהו עם עצמי. אני חייב יותר להשקיע בלימוד, שהלימוד שלי יהיה באמת רציף. יותר להשקיע בתפילה, שהתפילה שלי תהיה באמת יותר מחוברת לקדוש ברוך הוא. יותר להרגיש את הקדוש ברוך הוא. יותר להרגיש את הלימוד. האדם נהנה. אדם שמגיע ככה בצורה כזאת בסוף יום ועושה עם עצמו בסוף יום, עושה עם עצמו דין וחשבון, כמו שאומרת הגמרא מסרת ברכות, שבכל יום ויום דנים אותנו, שנאמר ביד כל אדם יחתום, שהנשמה עולה למעלה והקדוש ברוך הוא מוצאים לנו דף עם כל מה שעשינו עד הלילה, ואתה צריך לחתום ביד כל אדם יחתום, לאשר את כל מה שעשית. ויש לך אופציה, אם לפני השינה אתה עושה חשבון נפש ומבקש סליחה ואומר בונו של עולם תעזור לי שאני לא אחזור על זה, ממילא הדף נקי, כי ברגע שאדם עשה תשובה נמחק, נעשה דף חלק. אבל אם אדם ממשיך והולך לישון ככה, טוב, מה אני אעשה, עבר עוד יום, ואנחנו חותמים, ומסתם שאנחנו חותמים על דברים לא נעימים, והדפים האלה מצטברים ומצטברים ומצטברים עד שבסוף שנה יש לנו את ראש שנה וכיפור, ואז אחרי 120 שנה יש את כל החבילות שחתמנו עליהם באדם, והאדם לא יכול להתכחש להם, כי אתה, הנה, חתמת בעצמך.
הדבר המבייש ביותר והגרוע ביותר זה הבושה, כמו שאומר הרמב"ן, שיותר מהגיהנום הגדול שיש לאדם, זה הבושה שיש לאדם אחרי הפטירה שלו. הבושה, הוא מתבייש, הוא לא יודע איפה לשים את עצמו, זה כבר מאוחר. כמו שאומר הזוהר הקדוש, שבאדם נפטר מן העולם בבית דין של מעלה, כל מי שנפטר מתחילת בריאת העולם ועד אותו יום שאותו בן אדם נפטר, כולם עומדים ומסתכלים בדין של אותו בן אדם. רק תחשוב על הסיטואציה המפחידה הזאת, אתה אומר, יאו, על הדי, איזה בושות. והכל נמצאים במסכי ענק, 4K, על אי אפשר לברוח, הכל מצולם צבעוני, ראיית לילה, הכי מקצועי שיש, רואים אותנו, בדיוק אחד לאחד מה עושים, מה חושבים, הכל גלוי וידוע לפניו, וכולם מסתכלים, שאלה, עשר, וואי, וואי, איזה בושות. רק לחשוב על זה, אתה נהיה את ענה דבל, יאו. אבל אנחנו לא חושבים על זה. היצרה, זה החוכמה שלו. זה לא לתת לנו לחשוב, זה לרוץ, לרוץ, יאללה. היום מריץ אותנו ממקום למקום, מדבר לדבר, ואנחנו לא חושבים בכלל, לא מתבוננים. אבל בסופו של דבר זה מגיע. שאלה איך מגיעים, כולם מגיעים. שאלה אם מגיעים מוכנים או לא מגיעים מוכנים. אדם שמגיע מוכן, אשרה ואשרה חלקו. אבל אם חלילה אדם, ואין אדם יודע את איתו, אף אחד לא יודע. מתי? ולוואי, איך שם ביקשו התלמידים מרבי יוחנן, אמרו לרבנו תברכנו, אמר להם, ולוואי שיהיה מורה בשר ודם לכם כמורה שמיים עליכם, כמורה שמיים, שאם בשר ודם רואה אתכם אתם לא עושים. אבל אם כל מה שאנחנו עושים לפני הקדוש ברוך הוא, מישהו מסתכל על זה, מה צריך לדעת? שיש דרך לעשות כל דבר. ראיתי סיפור יפה על רבי ארי לוין, היה צדיק גדול, קראו לו הרב של האסירים. הוא היה נוהג להסתובב הרבה אצל בבתי סוהר ולעודד שם את האסירים. יום אחד הוא הולך ברחוב בשבת, וניגש אליו איזה יהודי אחד ככה עם סיגריה ביד. הוא אומר לו, הלו, כבוד הרב, תגיד לי, איפה זה רחוב פלוני אלמוני? הוא אומר לו, ימינה, שמאלה, ימינה, שמאלה, צד שמאל. הוא אומר, אני לא יודע, אני אסתבך פה, אתה יכול לבוא להראות לי? אחד, דמות תורנית כזאת, הוא הולך לו עם סיגריה ביד, בלי לשים עליו פס. הוא אומר, טוב, בוא. הוא ניגש איתה, הולכים ביחד, תחשבו על הסיטואציה הזאת, הרב הולך, לידו מישהו הולך, הולכים איזה 5-7 דקות, הוא מעשן, עושה לו עיגולים, וזה הרב הולך איתו, איזה בושות זה. טוב, הוא הולך איתו ביחד, מגיעים לכתובת, אומר לו, הנה, זה הכתובת, זה המקום. באותו רגע, היהודי הזה מסתכל על הרב, זורק את הסיגריה על הרצפה, ואומר לו, אתה רואה את זה? זה הסיגריה האחרונה ששנתי בחיים שלי בשבת. אם אתה ידעת לכבד אותי ככה, ולא להגיד לי מילה, אתה אחד יהודי כמוך, אדור פנים, וכולם מסתכלים ולא אמרת לי מילה ולא ביישת אותי, אני יותר בחיים שלי לא הגיע בזה בשבת. תראו מה זה הסתכלות של גדול. לפעמים, שמע שמוע הוא בא, אתה רוצה מה להגיד? אני אגיד לו שישמע שצריך לדעת, אבל צריך לדעת, הוכח תוכח תמיתך, אבל תישא עליו חטא. מתי? לא תמיד. צריך לדעת איך עושים את זה. אם היה צועק עליו אותו רגע, אתה לא מתבייש, מה אתה פונה להם סיגריה? הוא היה יוצא עליו, אולי גם מרביץ לו. מי אתה שתגיד לי מה לעשות? תראו את החוכמה של גדול בישראל שהלך ושתק ולקח אותו בכבוד, הוא גרם לו שיותר בחיים שלו הוא לא יעשן. זה גם סוג של שמיעה. לא תמיד השמיעה והמעשה זה דווקא בהוכחה, מה אני צריך להשמיע לו את זה שהוא לא בסדר. הרי כמו שאמרנו, שאם הקדוש ברוך הוא יראה לך אותו שהוא לא בסדר, סימן שאתה גם נגוע בזה. ובדרך כלל, הדבר שהכי מרגיז אותנו, שאנחנו רואים במישהו משהו שהוא שייך בנו. ואתה יודע שאתה לא בסדר, ואתה מתעצבן על זה עוד יותר. ואתה על זה כועס. אז קודם כל, לפני שאנחנו מחנכים את השני, אז קודם כל לחנך את עצמנו. אדם שמחנך את עצמו ועובד על עצמו, ממילא הוא רואה בשני רק טוב. ואדם שרואה רק שני, בשני רק טוב, הוא הכי מאושר בעולם. זה כמו שאמר החפץ חיים, שאדם שמתרגל לראות בשני טוב, הוא היחיד שירוויח מזה. הוא אומר שלעתיד לבוא אחרי 120, יראו לאדם את עצמו במצלמות, כמו שאמרנו במסכים, ויראו לו אותו, יראו לו איזה סרט אנונימי כביכול, לא ידע מי זה. אומר לו, מה אתה אומר על מה שאתה רואה? מה דינו? אדם שרגיל ישר להגיד ככה, לא מתבייש, איך הוא מתנהג, חייב מיטה, זה, שיתבייש לו, שהוא יסתכל על זה, ישר הוא יגיד, ריבונו של עולם, זה מגיע לו גיהנום. אמר לו, אתה יודע שאותו אחד שדיברת עליו זה אתה, בבקשה, לך לחדר 18. אדם שיודע
לדבר רק טוב ולראות בשני טוב, אגיד רבו של עולם, בטוח הוא לא עשה את זה בכוונה. בטח היה לו פה איזה... היה בטוח הוא אחר כך חזר בתשובה, והיה לו אחר כך... זה לא בכוונה! אמר לו, הקדוש ברוך הוא, אתה יודע לדון לכף זכות? זה תדע לך שאותו אחד שראית עכשיו זה אתה. בגלל שאתה יודע לדון את השני לכף זכות, גם אותך דנים לכף זכות. אתם רואים מזה, שחוץ מזה מהרווח בעולם הזה, שאדם יותר רגוע וסבלן לשני, גם בעולם הבא, בן אדם ירוויח על זה. כמו שאומר חפץ חיים. יהי רצון שנזכה בעזרת השם. לשמוע, ללמוד, ללמד, לשמוע ולעשות. לדעת לקחת את השמיעה שלנו ולעשות את המעשה, לא רק להשאיר אותה בדרגי השמיעה בעלמה. אדם ששומע איזה חיזוק, איזה משהו, איזה התעוררות, כל דבר לקחת אותו ולהגיד, בוא נעמה, אני לוקח מזה. אפילו דבר קטן, דברים גדולים לא מחזיקים מעמד. אפילו הלכה לפני השינה. להגיד, לדבר עם הקדוש ברוך הוא לפני השינה. להגיד, בוא נעמה, תמחה לי, היום הייתי על הפנים. תעזור לי. תעזור לי שמחר אני אהיה יותר טוב, שאני יותר אתכוון בתפילה, שיהיה לי יותר חשק ללמוד, שבעבודה אני לא אגזול את הבעל הבית, שאני לא אשחק, שאני לא אקשל ברחובות, שיהיה לי מחשבות טהורות. תעזור לי. עניין, לא צריך להתבודד. התבודדות, לא המציא את זה רבי נחמן. והיצא יצחק לסוח בשדה, אפילו יצחק אבינו עשה התבודדות. הוא בא וחיזק את זה. אבל גדולי עולם מלפני. ההתבודדות לא צריכה להיות ביער, ולא צריך להיות באיזה נחל שאתה שם, מפחד שיקפוץ עליך איזה דוב גריזלי. אתה יכול להיות במיטה, מתחת לסמיכה, ככה בכיף, בקור, יאללה קרית, להגיד כמה מילים הקדוש ברוך הוא, ואתה מחובר. הרי בתפילה מאוד קשה לנו להתחבר. למה? כי זה הפך הרגל. יש לנו נוסח תפילה אחרת, ואתה רץ, כמו שאומרת הגמרא, מסרת ברכות, לעולם יחדש אדם דבר בתפילה, למה? שזה שאתה מוסיף מילים מעצמך, זה המילים האמיתיות שלך. אבל האוטוסטרדה הזה שאנחנו רגילים להגיד אותו שלוש פעמים ביום, זה כבר אתה, קשה לך לכוון, כי זה הופך להיות מרוצה. אתה מתרגל לזה, אין מה לעשות. קשה מאוד לכוון. אבל כשאתה מדבר את המילים שלך עם הקדוש ברוך הוא, באוטו, בהליכה שאתה עושה בערב, קצת להתרענן, במיטה כמו שאמרנו, בנסיעה, לא משנה איפה אתה נמצא. המילים שלך הן אמיתיות, הן פנימיות, אמרו שם תעזור לי, באלף בית ג'. כמו שהרב אומר תמיד, תגיד מזמור תודה. אנחנו ככה חונכנו, כל דבר יגיד מזמור תודה. כל דבר. כמו שעולם, הצלחת, תגיד מזמור תודה. יש לך משהו, יש לך איזה קושי, תבקש מהקדוש ברוך הוא. זה גם סוג של שמיעה. שאתה אומר, ריבונו של עולם, אני רוצה ממך. אני רוצה, תעזור לי. ואם הצלחת, במי אתה תולה? בקדוש ברוך הוא. ואם לא הצלחת, גם בקדוש ברוך הוא. סימן שזה לא טוב לי, כי אם זה לא היה טוב לי, אם זה היה טוב לי, הקדוש ברוך הוא נותן לי. החיבור הזה הוא דבר חשוב מאוד. שאדם שהולך לישון ועושה דקה, לא צריך יותר. יש כאלה, מינימום חצי שעה, מינימום שעה, שטויות, אין בזה שום כללים. אתה אומר לך דקה, שתיים, לפני שאתה הולך לישון, תגיד, ריבונו של עולם, א' ב' ג', היום הרגשתי שלא הייתי בסדר פה, לא הייתי בסדר שם. סתם התעצלתי, סתם התבחיינתי, סתם עשיתי. סתם התפילה שלי אמרתי רק לעשות וי. סתם למדתי, סתם לא יודע מה. תעזור לי. ככה מילים אמיתיות כזה, ואדם אחר כך בא, אומר קריאת שמע למיטה כמו שצריך. ממילא, הדף שלו נקי, הוא קם בבוקר הרבה יותר כיף, כי הוא יודע שביקשתי סליחה לתמול. מהקדוש ברוך הוא, הקימה שלך הבוקר הרבה יותר קלה והרבה יותר כיפית, כי אתה יודע שבאמת זה דף חדש. כי לפעמים קשה לפתוח דף חדש. אתמול שהאדם שהיה לו אתמול, היום, יום לא משהו, בדרך כלל זה ממשיך גם ליום הבא. זה כזה שרשרת. יאללה, כבר היום הייתי. אבל אדם שהולך בלילה והוא מבין, די, סיימתי, ביקשתי סליחה, ביקשתי מהקדוש ברוך הוא הלאה, מחר בוקר אני חדש. קל יותר להתחיל את הדף מההתחלה, להתחיל יום חדש. יהי רצון שנזכה בעזרת השם. שכמוך הוא יהיה בעזרנו, שנצליח בעזרת השם לעלות בתורה ויראת שמיים, ללמוד ולקיים, ללמוד וללמד, לשמור ולעשות, וכן יהי רצון ונאמר אמן.